טוב, כמה נקודות חשובות לגבי נדל"ן בעיר שלי. אני רוצה להראות לכם מהצד של המתווך את השלבים הראשונים שאתם צריכים לעשות כדי להצטרף לאתר. אז שימו לב יהיה לכם כפתור של להתחברות. תיכנסו דרך הכפתור הזה ותתחברו באיזה צורה שאתם רוצים. אם זה התחברות דרך כתובת או דרך גוגל ישירות, תעשו את זה הכי פשוט וקל. זה מה שיכניס אתכם קודם כל לאתר בתור משתמשים. לאחר שתתחברו לאתר בתור משתמשים, יופיע לכם תמונת הפרופיל ויפתח לכם תפריט נוסף שאני אסביר עליו בהמשך. השלב הבא, אתם צריכים ללחוץ על פרסום באתר, לעבור את שלב התשלום. יש לכם כאן קצת מידע לגבי האתר ולגבי התנאים של השימוש של המנוי. אין כאן דברים מיוחדים, כרגע יש כאן רק ל-50 המצטרפים הראשונים, למתווכים הראשונים שהצטרפו, 50% הנחה. תפנו אליי ותקבלו את הקוד קופון, כדי שבשלב התשלום תקבלו את ההנחה של ה-50%. אחרי שתסיימו את השלב הזה של ההצטרפות, תופנו אוטומטית לדף שנקרא טופס מילוי סוכן. יש למלא את הטופס הזה פעם אחת בלבד, וחשוב למלא את הפרטים כמו שצריך, למרות שאחר כך בהמשך תוכלו גם לערוך את הפרטים שלכם, ותוכלו לערוך אותם דרך הקישור של עריכת פרטי המתווך באזור האישי. תבחרו את העיר שלכם, שם הסוכן, מספר רישיון וכו'. יש לכם קישורים למדיות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם וטיק טוק, תמונת פרופיל ולהעלות את הנתונים. לאחר מכן תעברו לדף שנקרא העלאת נכס למתווכים. אחרי שאתם מנויים תהיה לכם גישה כל הזמן לדף הזה, תוכלו לחזור אליו ולהעלות נכסים כל הזמן, נכסים חדשים במהלך כל השנה, וכמובן באזור האישי גם בהמשך לערוך את הנכסים שלכם אם יש משהו שאתם רוצים לשנות. אם זה סטטוס שהשתנה, אם זה נושא של הבלעדיות, תוכלו לערוך את זה גם בעריכת נכס. בתחילת הטופס חשוב שתראו את השם שלכם ותדעו שאתם מחוברים, וכל נכס שתעלו יתווסף לתיק עבודות שלכם ויוצג באתר כראוי. שימו לב שאם אתם רוצים להעלות נכסים ישנים, נכסים שכבר מכרתם או הזכרתם, ואתם רוצים שהם יופיעו בתיק עבודות שלכם, אז תתחילו מהשלב הזה של נמכר או הוזכר, ובהתאם לזה תמשיכו להעלות את כל הפרטים של הטופס. טופס מאוד פשוט, מאוד ברור, ותכף אני אראה לכם גם איך הוא נראה. לגבי התמונות ווידאו, יש לכם גלריה של עד 15 תמונות פלוס וידאו שאתם יכולים להעלות לאתר. חשוב לציין שהתמונה הראשית היא החשובה לנראות של האתר, אז תבחרו תמונה שהיא מושכת בעין, כי זה הדבר הראשון שנחשפים אליו ברגע שהם מחפשים נכס. ולאחר לחיצה על נכס מסוים, מגיעים לדף ראשי של הנכס עם כתובת ייחודית משלו, ככה שיש כאן את כל הפרטים שמילאתם בטופס, כמו שאתם רואים, אם זה מאפיינים, מצב הנכס, תאריך כניסה ועד בית, ארנונה וכו'. כל הפרטים על הנכס, כולל מחיר למטר מרובע שמתעדכן אוטומטית, הנושא של הבלעדיות והפרטים שלכם האישיים. מעבר לדף האישי שיש לכם, זו גישה מהירה אליכם, מי שרוצה ליצור קשר. בנוסף לזה, לגולש יש אפשרות להוסיף את הנכס הזה למועדפים ולהגיע אליו בשלב מאוחר יותר, או לעשות השוואה בין כמה נכסים במקום אחד. אז הוא יכול להוסיף כל נכס למועדפים ואחר כך לחזור לרשימה מלאה ולעשות השוואה. כמובן לשתף את הנכס עם מי שרוצים. את כל התמונות יש לשים בתיקייה אחת, זה חשוב מאוד, או בנייד או במחשב, לפני שאתם מעלים את הכל ביחד בבחירה מרובה, גם תמונות וגם וידאו. ולפרסם את הנכס, מיד אחרי זה תוכלו לראות אותו בנכסים באזור שפרסמתם, אם זה מחירה או השכרה. יש דף שנקרא יועצי הנדל"ן, שבו יש רשימה של כל המתווכים שנמצאים באתר, ואפשר יהיה להגיע לכל מתווך ומתווך בסינון מאוד פשוט לפי עיר. ברגע שבוחרים עיר, יופיע אותו סוכן באותה העיר, וכמובן שזה יתמלא עם הזמן, ככל שיהיו יותר מתווכים, יהיו כאן יותר תוצאות. מכאן אפשר להגיע גם לאזור האישי שלכם, כמו בכל תמונה שנמצאת על נכס שאתם מפרסמים. אז יש לכם אזור אישי עם כל הפרטים שמילאתם בטופס. לצורך העניין, בני שהצטרף אלינו כבר מחדרה, ויש את ההודעות, יש את הקישורים למדיה החברתית, אפשר לצבור לייקים ופרגון של גולשים באתר שמכירים אתכם. ומה שחשוב זה שכל הנכסים שלכם מופיעים אצלכם באזור האישי. כמו שאתם רואים כאן, כמות הנכסים הזמינים של בני באתר הם 16 נכסים, גם מחירה וגם השכרה. אפשר לסנן אותם בדף האישי שלכם לזמינים למחירה, זמינים להשכרה, או נכסים שכמובן כבר מכרתם. אתם יכולים גם לפרסם אותם ולאסוף כאן תיק עבודות, מה שנקרא.